היום אני בוחרת לדבר איתכם על הנחת הנחות. אחד ההרגלים שלנו, הפחות טובים, הוא להניח הנחות. אבל אם אנחנו להניח הנחות בצד, אנחנו נראה שהמון דברים נפתחים בפנינו. מערכות היחסים שלנו יותר טובות. הנחת הנחות חוסמות, מעכבות, מונעות מאיתנו לעשות דברים. למשל, אנחנו מניחים הנחה שאנחנו לא נצליח, אולי אני לא אתקבל, אולי אני לא מספיק טוב. להניח הנחה, אולי היא לא מעוניינת, אולי היא לא רוצה, אולי הוא לא רוצה, אולי זה לא מתאים. אז הנחת ההנחות מעכב, חוסם, מפריע. אז אנחנו צריכים להיות במודעות ולהחליט שאנחנו יותר לא מניחים הנחות. שעד שלא ננסה, לא נדע, ואז אנחנו נמצאים בהתפתחות וצמיחה.